אמם אמם. מה? ראית? בא עורב גנב. עכשיו נראה אותו. יש לו בקצה מחודד. בכל זאת קשה לי. וואי, מה זה? הנה, הוא מאכיל שם גם. בוא נראה מה הוא מאכיל. היית? הוא אוכל דג, תראה. יש לו כאן דג. ואין אותו, תראה, הוא אוכל. הנה, יש מאחורה הולכת. אחרים מחכים, לא מעיזים להתחרות איתו. כן, הם מחכים, תראה, הם רואים איפשהו. אבל הם מפחדים, כאילו, הוא לא רוצה להיות כשהוא ייתן להם איזה מכה עם המקור שלו. אוקיי, שיהיה נשאר שלו לך. מה, מאכילים שם מפחים גרומים.